אהלן, שבוע טוב לכולם. גם אני, נאור כהן, מצטרף למאבק נגד משחקי הכדורגל ביום שבת. אני חושב שלהעביר את משחקי הכדורגל לימי החול זו יוזמה מבורכת עבור כולנו, גם עבור בעלי התפקידים, גם עבור הקהל הרחב שרוצה להגיע ולא תמיד מתאפשר לו כי המשחקים משוחקים ביום שבת, וגם עבורנו השחקנים שאנחנו רוצים לשמור את השבת כהלכתה.